אז חצי שנה באמת לא עשיתי כלום. זאת אומרת, אלא אם כן אתה מחשיב את זה לקום, לבוא לצעוד למחשב 2 מטר ולחזור לישון, זה מה שהייתי עושה חצי שנה. אם הייתי נשארת בבית, פשוט הייתי מטפסת על הקירות. ועדיין היו לי את אותם גבולות של הבית. ואת אותם חרדות של הבית. ואותה בדידות של הבית. היה לי קשיים עם בתקשורת. אני מנסה לדבר איתם במשהו שאני... ונתן לעשות שיחה חברתית. ולא תמיד יש להם סבלנות, דוחים אותי הצדה. הצידה. כיוונים החלה את דרכה בקיץ 2004 בבית צנוע בבוסטן הגליל, עם היציאה לדרך של מכינת כנפיים. תוכנית מכינת כנפיים אשר נהגתה על ידי גידי צור ואיילת שופטי, מסמלת היטב את חזון העמותה. הכשרה של צעירים עם צרכים מיוחדים לניהול עצמי משולב בקהילה. התוכנית נועדה לענות על צרכיהם של אלפי צעירים עם צרכים מיוחדים, עם הגיעם לסיום לימודיהם בתיכון. מכינת כנפיים פועלת מתוך מודל השיקום הבלתי פורמלי שפותח בכיוונים ומאופיין בשילוב בין עולם השיקום למודלים של תוכניות צעירים בלתי פורמליות, כגון תנועות נוער, מכינות קדם צבאיות וקומונות שירות לאומי. בדרך פעולה זו מאפשרת כיוונים לצעירים לחוות התנסויות נורמטיביות מגוונות של צעירים, תוך קידום תפקודי משמעותי. זיהינו את האנשים שמגיעים לסוף י"ב, ובעצם בגיל הזה שהוא גיל החלומות וגיל הפנטזיות וגיל האפשרויות הבלתי נדלות, נגמרת להם הדרך. בעשור שחלף המשיכה העמותה להתפתח, כשהיא מקימה ויוזמת עוד תוכניות. המשותף לכולן היא תפיסת הכשרה לניהול עצמי משולב בקהילה. בגובה העיניים, תנועת נוער שיקומית לבני נוער כבדי ראייה ועיוורים. סימני דרך, מועדונית חינוכית חברתית לבני נוער כבדי שמיעה וחרשים. מכינת כנפיים. במכינת כנפיים, מכינה לחיים עצמאיים. התוכנית הורחבה לשלוש מכינות, צעירים עד גיל 21, בוגרים עד גיל 30, וחניכים כבדי שמיעה וחרשים. החנות למשמעות, מרכז הכשרה תעסוקתי לחניכי כיוונים בעכו העתיקה. תוכנית המנטורים, במסגרתה ניתנת חונכות אישית לצעירים עם צרכים מיוחדים, אשר לא מצליחים להשתלב במסגרת השירותים הניתנים בקהילה. כיווני דרך, תוכנית ליווי לבוגרי מכינות כנפיים הסוללים דרכם בקהילה בעזרת מפגשי ייעוץ אישיים ומפגשי למידה קבוצתיים. אשכולות דיור נתמך, תוכנית ליווי ושילוב צעירים בדיור קבע בקהילה. רציתי להיות הרבה יותר עצמאית. ורציתי לעשות שירות לאומי, ורציתי לגור עם חברים כמו כל אחד בגילי. והמכינה בעצם אפשרה לי את שלושת הדברים האלה. פחדתי פחד מוות שאי אפשר להתאר. אני מאוד חששתי להצטרף. הייתי מתרגש מאוד מזה, כי אני... עזר לי מאוד לצאת מהבית. הרגע הכי קשה בשבילי היה קצת לעזוב את הבית. אני מתפרד מההורים שלי כל השבוע. צריך להתקדם, לצאת מהבית. אדם יושב בבית לבד, שלא יספרו לי סיפורים, כן יש לי חברים וזה, אני אגיד להם חבר'ה, אתם רציתי טוב? מתי אתם רואים את החבר'ה האלה? במכינה הזאת אתה מקבל חבר'ה שגם ב-2 בלילה בא לך אתה יוצא איתם,
הם לא בצבא, הם לא כפופים לאף אחד. אתה איתם ביחד, אתה חי איתם, אוכל איתם, יושב איתם. אני אף פעם לא יודע מה אני רוצה, לא משנה איפה אני יושב, לא משנה כשם אני יושב. שיש הכל. מבחינת כנפיים, חווים החניכים שנתיים של חיים בקומונה, במסגרתה הם מתנסים בניהול חיים עצמאיים, שירות לאומי ולימודי המשך. מגוון ההתנסויות נועד להכשיר את הצעירים לשילוב מוצלח בקהילה, בתחומים כמו תעסוקה, דיור, חיי חברה ופנאי. התוכנית כוללת מפגשים משותפים עם המשפחות מספר פעמים בשנה. המהלך של אדם עם נכויות לצאת מהבית בגיל 18 הוא מאוד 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 מורכב. איך בן אדם כל כך צעיר, עם מערכת כל כך מורכבת, עם המגבלה, יכול לנהל אותה כאשר ההתנסויות שלו הן כמעט לפעמים שואפות לאפס? וכאן בדיוק כיוונים נכנסת. לפעמים כמעט בדקה ה-90, כדי לאפשר התנסויות שיבנו את הביטחון העצמי ואת הכלים לניהול החיים העצמאיים. זה הבית שלי, שעברתי אליו לפני 4 חודשים. תודה רבה, נמיוש. תוכנית חדשה המפותחת לאחרונה בשותפות עם אגף השיקום של משרד הרווחה וג'וינט ישראל היא תוכנית אשכולות דיור נתמך. מטרת התוכנית המהפכנית הזו היא להוות מעטפת מקצועית וקהילתית לדיור קבע עצמאי בקהילה. זה שינוי עצום מבחינתי. אתה אדון וגברת לעצמך. אתה השחקן היחיד במגרש. והתפקיד שלך הוא להכניס כל פעם בול מחדש ולנצח עוד מטרה בחיים. מאז שהתוכנית התחילה, אנחנו כבר עם 14 חברים בתוכנית. חלקם עברו מבית ההורים, חלקם עברו ממסגרות חוץ ביתיות, אבל הם הגשימו את היעד שלהם, הגשימו את החלום שלהם, זה לחיות בבית משלהם, וללא התוכנית הזאת הם לא היו מסוגלים לעשות את זה, הם היו נשארים באותם מסגרות שבהם הם גרו קודם. אני נירי, ואני כמעט 3 חודשים עובדת במחלקת איפשטופים ברמב"ם, ואני אוהבת לעבוד פה. הרבה כיוונים זה עושה אותך הכל עצמאי, לעשות הכל לבד. אני בטוחה שהוא אחד, להביא עוד. מה, ככה את מתרוצצת כל היום? כן, ככה, כל היום. מירי היא רק אחת מתוך עשרות צעירים בכיוונים העושים את צעדיהם הראשונים בסביבת עבודה נורמטיבית במסגרת השירות הלאומי. הניסיון הנצבר בעבודה והקשר העמוק הנרקם עם המעסיקים תורם תרומה מכרעת לשילוב החניכים בתעסוקה בעתיד. כל אחד שהוא קטן, אני קוראת לו קטני. איך שאני רואה את זה, בסיום התקופה הוא ייכנס בעזרת השם. להיות עובד מדינה, ואני רואה פה את העתיד שלו. זה בעצם כוח חלוץ. הוא יהיה הראשון ולא אחרון של אנשים שיש להם מגבלה כזו או אחרת. אני מבחינתי אעשה את כל המאמץ שהוא לא יהיה אחרון. היא אמרה שמההתחלה היה חוסר קבלה. אותי זה מאוד מבגש, מכיוון שאלה הם בדיוק המקומות שעמותת כיוונים עושה, זה המקומות הנכונים. והראויים ביותר לפעילות שיקומית. ואני חושב שלתוכניות יוצאות מגדר הרגיל שהוכיחו את עצמן בחזון ובלהט ובמקצועיות ובעבודה המנחה עם בני הנוער, עם הנכויות. תאם? מצוין! בסדר. אפשר כמעט לעשות הכל. חניך עיוור שהוא היה מקריא סיפורים לילדים בספרייה בנהריה. ובאמצע הסיפור הם היו מכבים את האורות. והילדים לא הבינו. הם לא רואים כלום, והבן אדם ממשיך לקרוא. עכשיו, מה עשינו? לבן אדם הזה היה קול יפה ורגוע. היה באמת קול שמספר סיפורים. הוא עשה קורס מספרי סיפורים. ואז לקחנו את זה הלאה. הכיף של לעבוד עם כיוונים זה לעבוד עם חבורת אנשים מקצועיים מאוד, אבל מעבר למקצועיות שלהם, מחויבים ברמות שקשה לתאר. יודעים לתת יד, יודעים לעזור, אבל להעצים. לעזור ולאפשר לאנשים להוציא את היכולות שלהם ולא את המוגבלות שלהם. זה התמצית של היכולת המיוחדת של כיוונים בעיניי.
פנטזיות, זה... אני בן אדם שאין לו פנטזיות, אני מציאותית פרופר. נראה לי שאני צריך לעזוב את כיווני מתישהו. קודם כל, אני אגמור את התואר הראשון שלי. רק 5 שנים לדעת. כרגע אולי ללמוד מה, אני חושב. עם חפר שלי. צריך כל פעם להתעלות על עצמך מחדש. איזה תחום? זיאולוגיה או קרימינולוגיה, אבל זה חלומות. זה השואה, מדעי המדינה. שיכול מאוד להתאים לי, זה... שיווק ומחירות בטלפון. ואנחנו נגיד קרים פתירה, ככה, דימלו קטן. מוכר וחוקר, בואו נראה. שאולי התגשמו, מי יודע. לפני כיוונים, המסגרת תמיד הראתה לי כמה אני לא יכולה וכמה אני שונה. הדבר החשוב שבאמת למדתי, שהכל הוא בזכות עצמי. כיוונים יכולים להיות עד מחר, אבל אם אני לא ארצה, לא יקרה כלום.